חבר הכנסת צביקה פוגל, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, שרון. אתה גם תת-אלוף במילואים, ובכל זאת אתה מחליט לא להגיע לטקס יום הזיכרון. אחרי למעלה מ-30 שנה של השתתפות בטקס הזה, בכל שנה שהיא, כחבוד לרעיי, לפקודיי, למפקדיי, הבנתי השנה שאני הולך להיות המרכז באירוע הזה, וזה הדבר הלא נכון. המרכז זה המשפחות השכולות, זה אותם יקירים שטמונים באדמה. אבל זה לא כמעט על המחאה, כי יש גם משפחות שכולות שכן רוצות את הופעת נציגי הציבור, חברי הקואליציה, לא? כל אלה שקוראים לזה קנייה או התקפלות או הם ניצחו, לא מבינים שזה בדיוק ההפך. הם הפסידו. הציבור יודע להעריך את האהבה שאני רוכש ליום הזה, את הכבוד שאני רוכש למשפחות, את החוסר מוכנות שלי לתת יד לחילול היום הקדוש הזה. המשפחות יעריכו את זה הרבה יותר, ואני אומר לך, בלי שאף אחד ישמע, לא מעט הורים שכולים יתקשרו אליי. אני אהיה ליד אחד הכפרים של הילדים שלהם, כדי להיות יחד איתם, כי אני לא מוותר על האירוע, אני לא מוותר על המעמד. כלומר, אתה כן תהיה בבית העלמין, רק לא תופיע כנציג הממשלה? ואני אהיה בבית העלמין אחר, ליד קרבו של לוחם שנפל, כי אני מכבד את הבקשה של ההורים שכן ביקשו ממני להגיע, ואני לא אנעם, ואני לא אמשוך תשומת לב, ואני לא אתן לאותם חסרי רגש לחלל את היום. זה לא טעות, זה לא מייצר תקדים, אבל שלא היה כאן מעולם, לא אחרי מלחמות ישראל וגם המלחמות הקשות, שהיו חילוקי דעות ציבוריים וכו'. פעם ראשונה, נציגי ציבור, פוליטיקאים שנבחרו, לא יגיעו לטקסים הממלכתיים. אני לא רוצה לערב ביום הזה אירועים אחרים, אבל שרון, זאת הדיקטטורה. על זה אנחנו מדברים בכנסת. זה מה שהם מנסים לכפות עלינו. אז למה אתה נכנע לזה? אני לא נכנע, זה בדיוק העניין. אני מכבד את המשפחות השכולות ואת הנופלים, את החברים שלי, את מפקדיי, את פקודיי, שאני חושב שביום הזה לא צריכים להסתובב שם אנשים שמקללים או נמצאים שלטים לא ראויים ומניפים דגלים שהם לא רק דגלי ישראל, אלא גם דגלים שחורים. המשפחות השכולות או שזה אחרים? יש הבדל. המשפחות השכולות זה הקודש קודשים. זה לא קודשים. המשפחות השכולות. אז זה בדיוק כן קנייה אל תוך אותם אנרכיסטים המקללים שבהם צריכה לטפל משטרת ישראל. יעקב יקר, אני מתייחס לזה מתוך הלב. מבחינתי, אני ניצחתי, לא נכנעתי, לא התקפלתי. הם יפסידו את אהדת הציבור, את האהבה שעם ישראל מייחס ליום. אתה רואה אגב הבדל בין לפיד לגנץ בהתייחסות שלהם לקראת הימים הקדושים האלה, או שמבחינתך זה היינו אחים כן חתמו על מסמך? לפיד ממשיך להסיט, וגנץ ממשיך להיגרר. זאת אומרת, אני לא רואה שום הבדל, הם ככה מתנהלים מהיום שאני מכיר את שניהם. אחד מסיט ואחד נגרר, אין להם משהו ש... אתה ראית שינוי שרון גל בין גנץ לבין לפיד? הרי גנץ אני בעיקר זוכר את מה שתת-אלוף פוגל סיפר לי בעבר, כשהוא המפקד כוחות האש בפיקוד דרום, ושרצו לחסל את ג'אברי, ושגנץ דווקא היה זה שלא כל כך רצה לבצע את הפעולה, כשהיום שלא מדברים על גנץ כמר ביטחון. וגנץ זה שבסופו של דבר חוצל, היא לזכותו של טל רוסו, שמשום מה מצא בזמן האחרון דרך ובמה להתכתש איתי, אבל אני לא אכנס לזה כרגע. אבל בזכות טל רוסו וראש השבק דרום באותה עת, חוסל אחמד ג'אברי. אם זה היה תלוי בבני גנץ, אחמד ג'אברי היה מת מצחוק. גם מדחת יוסף, הוא אפשר להוסיף אותו פה, ואת משפחתו ואת הדברים שהם אומרים לגבי בני גנץ, אם כבר אנחנו... אתה אמרת במהדורה המוקדמת, אתה קורא לכל חברי הממשלה וכלל חברי הכנסת שהחליטו להיעדר, לשקול מחדש וכן להופיע בקצרה. אני קורא לממשלת ישראל לקבל החלטה שכל שרי הממשלה, נציגי הממלכה, יופיעו בבתי העלמין. זה הממלכה, זה אין לזה שום קשר למשהו שקשור לדברים אחרים, הממלכה צריכה להיות שם. מבחינתך זו החלטה סופית? מבחינתי זאת החלטה סופית. תשמע, אני גר לא רחוק מראש פינה, אני פוגש את האנשים האלה ביום יום, המפגינים מפגינים ליד ביתי כמעט מדי יום. זאת אומרת, אני יודע בדיוק על מה מדובר. אני רוצה לשמור על האווירה במקום שבו אני גר כאווירה ראויה ולכבד את האנשים שאני רוצה לכבד. אני את המעמד הזה אכבד בדרך הראויה ואעמוד ליד קברו של חייל שמסר את נפשו כדי שאנחנו נוכל לשבת פה. עצוב. מאוד. אין לך מושג כמה זה כואב. זאת אחת ההחלטות הכי קשות שקיבלתי מאז שהחלטתי להיות מנהיג פוליטי ולא פרשן צבאי, אבל אני שלם עם ההחלטה הזאת, כי בסוף אני צריך להסתכל על עצמי במראה, ומה שאני רואה היום זה איש ראוי. תת-אלוף פוגל, חבר הכנסת, תודה. איפה הוא טועה?
צביקה הוא חבר שלי הרבה שנים, אני חושב שהוא לא יפנים שהוא כבר איננו אדם פרטי. הממלכה אינה כופפת את ראשה בפני שום איום, בפני שום אלימות. צביקה פוגל וחבריו לממשלה מוסמכים להוציא את צהל המלחמה בעוד 24 שעות. היום. עוד היום. והמחשבה שאנשים שמסוגלים או מוסמכים להוציא את צהל למלחמה מנועים מפאת איזה איומים עמומים מלהופיע ולכבד את הנופלים במערכות ישראל, זה אבסורד. ואני כאן, אתה יודע, צביקה ואני החברים הרבה שנים, אני חושב שמתוקף תפקידך, שאתה מוסמך להוציא את צהל וחיילי צהל למלחמה, אתה לא יכול לפחוד מלהתייצב, גם אם תהיה איזושהי מחאה, ואני מוכרח להגיד לך, תראו, אני מחותן עם משפחת שכול עמוקה. הבן שלי נשוי לבת של מרים פרץ, ואנחנו חיים את השכול הזה כל הזמן, כל השנה. אני לא מדבר בשמה, אבל אני חושב שהיעדרות של נציגי הממלכה מטקסי הזיכרון, בסוף הוא פגיעה במשפחות השכולות, ולא הצדעה לאיזה בריונות עמומה שעומדת בשוליים ומפחידה אתכם. אוקיי, מצד שני אריאל, מצד שני אריאל, לאורך כל השנים הייתה הקפדה ובצדק להקשיב למשפחות השכולות, וברור תמיד היה שהן יכולות להגיד כל מה שהן רוצות, ואנחנו נמצאים בתוך סיטואציה מאוד רגישה. הסיטואציה של חבר הכנסת פוגל היא סיטואציה בלתי אפשרית. פוגל ואחרים. של פוגל ואחרים, אבל פוגל פה. והסיטואציה שהוא נמצא בה, הוא צריך להבין, ובזה אפי צודק לגמרי. ואני אגיד אנקדוטה שחבר הכנסת פוגל תבין אותה. ב-2018 הגיע שר לראשונה חרדי, חבר הכנסת ליצמן, שמונה לשר, להיות מייצג בבית הקברות. זה היה הסימן הגדול ביותר לניצחון הציונות. כמי שהיה בבית העלמין, היום הופעה של שר חרדי הופכת להיות אנטי-דמוקרטיה. וזה התמרור הכי בעייתי שלנו כחברה ושלך כמקבל החלטות בכנסת הזאת. טוב, יעקב. הדרת הציבור החרדי כחלק מהמשחק הפוליטי בתוך יום הזיכרון היא אחת הטעויות הגדולות ביותר של החברה הישראלית. אי אפשר להדיר את הציבור הזה. אי אפשר להדיר את הציבור הזה ומחר לדבר על איזושהי ממלכתיות. לכן אני אומר, ואני אחזור ואגיד, גם ערב היום הקדוש הזה, בני גנץ, ואני מטיל את כל האחריות עליו, כי הוא היה רמטכ"ל, הוא היה שר ביטחון, הוא היה האיש שנתן את הדף הריק עם החתימה למטה, הוא היה האיש ששם את התמונה של אריה דרעי, והוא היום האיש שמדיר אותם. הוא חתם על המסמך של ראש הממשלה לפיד ויושב ראש יד לבנים, אני רק מזכיר לך. הוא חתם, אבל האמירה שלו היא דרדלה של אמירה. ובוא נדע, הרי אני אגיד לך מה הם רוצים. אנחנו, אם נהיה אנחנו בשלטון, קרי, השמאל, אנחנו נכשיר אתכם. אנחנו נוכל להלבין אתכם לטקסי הזיכרון. רק אנחנו, אם אנחנו בשלטון, אתם תוכלו מחוק הגיוס ועד להגיע לבתי העלמין. זו תוצאה של אובדן הממלכתיות. אוקיי.